אי אפשר שלא להתפעל מיופיו של המדבר שלנו, ובכל פעם הפתעות חדשות. בתוך השממה, ניזון משורשי צמחי מדבר אפוריים, גדל יחנוק המדבר, שרבית בשלל צבעים, הפורחים למרחוק על פני השטח. וכשכמה יחנוקים צצים לפתע יחד, זו ממש חגיגה לעיניים. טוב, אולי לא לצמחים, מהם היחנוקים ניזונים. פעם ראשונה ראיתי את היחנוקים האלה, החלטתי שצריך להביא גם את עמי וגם את נטע, שנטע תיתן לנו הסברים. אנחנו רגילים לראות את היחנוק הנפוץ יותר, שהוא יחנוק המדבר, ופה דווקא רואים הרבה את יחנוק שהוא קצת פחות שכיח וקוראים לו יחנוק המליחות. הם נטפלים בערך לאותם שומשים של אותם צמחים, זה בדרך כלל אשל, מלוח, כיפח, ימלוח, עוד כל מיני ממשפחת הסלקיים. אבל פה כנראה שהם נטפלים לשורשים של האפרורית, כי זה, הם יוצאים ממש מתוכה, לפעמים מתוכה, לפעמים סמוך אליה. וזהו, טפילים גמורים, אין להם בכלל כלורופיל, הם איבדו את העלים, אין להם צורך בעלים. העלים הפכו לאיזה קסקסים כאלה שמוקשים שעוזרים להם לפרוץ את הקרום העבה של האדמה. יש בהם כוח אדיר, הם מרימים את הרגבים ויוצאים. זהו, הפרחים, למרות שהם טפילים וזה לא כל כך נעים, אבל הפרחים פשוט מרשימים ויפים ומושכים, מלאים צוף, מושכים דבורים. ומה שיפה פה זה, לפעמים אני רואה דבורה שנכנסת לפרח ונשארת בו הרבה זמן עד שהיא יוצאת. אז בדקתי מה היא עושה שם כל כך הרבה זמן, מסתבר שזה מלא צוף, הוא מתוק, הוא טעים, אני טעמתי ממנו. זה הצלקת של עמוד האלי, והאבקנים, לא רואים אותם, אלה הצהובים האלה זה שבילי צוף, זה מראה כאלה נתיבי צוף, מראה לדבורה לאן היא צריכה ללכת, זה מוביל אותה למאגר הצוף שנמצא בבסיס של הפרח. האבקנים תקועים פה, כשהדבורה עוברת היא משפשפת אחרי שהיא יצאה מפרח אחר ומשפשפת את הצלקת, וגרגרי אבקה מצלקת מפרח קודם נדבקים אבקה לבנה, זה אבבה כזאת. רגע, רגע, לאט, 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 הנה, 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 תורת הצוף. את זה את צריכה לשתות, תשתי. יש? מתוק.